אתה בא לסליחות? ברוך השם. אתה בא וצועק, בוכה ומייחל ומשווע שהשם ימחל לך. ברוך השם. אבל לא שווה הסליחות שלך, אח שלי. לא שווה הסליחות שלך, אחות שלי. אם באת לפה לבית כנסת ואת צורחת להשם ואת שרה להשם ואת באה לפה לבית השם ואת פוגעת בילדים של השם, אם אתה בא לפה לסליחות ואתה לא מתכוון להיות בסדר עם הילדים שלי, אומר השם, אני לא צריך את הסליחות שלך. אני לא צריך שתשאיר לי שירים ואתה לא באמת אוהב אותי. כי מי שבאמת אוהב אותי, קודם כל מקיים את מה שמשמח אותי, אחרי זה שר בשבילי. תדעו את זה כלל. סליחות זה חשוב, סליחות זה מנהג יפה. סליחות, תראו בהלכה מה מביאים רבותינו על הסליחות. כמה בשמיים הם יקרות. אבל אם אתה בא לסליחות, אח שלי, ואחרי הסליחות אתה מוכר למישהו סמים, שום סליחות לא יעזרו לך. הנה, אני אומר לכם קבלם ועדה, בנימינה. אם אתה בא לסליחות, ואתה מוכר לילד סמים שיש לו אבא בבית, שהולך לבכות כל החיים, כאלה שלא יתמכר ומכור בגללך, או יש לך חלק במחירה של הסמים שלך, שום סליחות לא יעזרו לך. תזכור את זה. אם את באה לסליחות, אחות שלי, ואחרי שאת יוצאת מהסליחות, את מתכוונת לעלות פוסטים נגד אנשים, ולהרוס לאנשים את העסקים ואת החיים, ואת מתכוונת ללכת ולהשפיל את החברות שלך שלא חושבות כמוך, או כאלה שלא מתלבשות צנוע כמוך, ואת סוף סוף צנועה וקדושה, זה מה שהשם הכי אוהב בעולם ממך. אבל אם את חושבת, אחות שלי, שאת צנועה ואחרת לא, ותבואי לסליחות ותשפילי את זאת שלא צנועה כמוך, אל תבואי לסליחות. שום סליחות לא יעזרו לך. אומר השם, אם אתה בא לבית שלי בשביל להחריב את הבית שלי, אל תבוא אליי. עבודת השם האמיתית זה לא להראות שבאתי, זה לעשות את מה שאתה צריך ומחויב, אבל יותר ממה שאתה צריך ומחויב, לכבד את הילדים שלי. אתה בא לסליחות, אתה יוצא מהסליחות כבר במדרגות של הבית כנסת, אתה שולח הודעה לפלוני שלא ענה לך בבוקר על הרנטה שהוא חייב לך, ואתה אומר לו, אחי, יש לך 24 שעות, אני אשחט אותך אם לא תשלם. ואתה בא אליי לסליחות, אומר השם, יא מזויף, אתה לא מתבייש? אתה רוצה שאני אסלח לך באמת, אומר השם? אל תבוא לסליחות, אל תעשה סליחות, אל תבוא לבית השם שלי. אבל שאתה רואה את הילד שלי, תרחם עליו. אני מבטיח שאני אסלח לך באמת. אני מבטיח לך שאתה לא צריך את הסליחות.